לחצני מצוקה הותקנו השבוע בברים ומוקדי בילוי שונים בירושלים. הלחצנים מטרתם תיעוד וגלגל הצלה במקרים של תקיפות בכלל ותקיפות מיניות בפרט. אלישע בן קימון על הפטנט שממש לא ברור איך זה שלא חשבו עליו עד עכשיו. כשהייתי בחורה צעירה, בת 16 ככה, עבדתי בבית מלון. ובאחד הימים שאלתי את אחד העובדים שם, אני רוצה להגיע להגיש את המנה לאיזשהו חדר, איפה זה? אותו עובד של הצוות הכניס אותי לחדר, סגר את הדלת, נעל את הדלת, וממש התחיל להתקרב אליי ולנסות לתקוף אותי. כמה פעמים שמענו על מקרים בהם הפכו השירותים במועדונים למרחב פעולתם של העבריינים. בחסות המוזיקה וההמון נכנס התוקף לשירותים ומנסה לבצע את זממו. ממש בימים אלו מותקנת במספר מועדונים ברחבי ירושלים מערכת לחצני מצוקה שיכולה להתריע ולתעד. זה באמת תקדים ודבר חדש חדש בארץ שלא נעשה עוד. מעבר למערכת הבטחה, פשוט התקנו לחצני מצוקה בשירותים. בעת צורך של בליין שהוא מרגיש טוב, או מישהו שמותקף, או משהו שהוא צריך, יש פה לחצן מצוקה, ברגע שהם לוחצים לחיצה, הזימונית של המאבטח מקבלת 15WC, שאומר להגיע לתא 15 של השירותים, שיש מצוקה כלשהי. בעלי המועדונים מצידם מברכים על היוזמה ואומרים לנו שהמערכת פותרת להם לא מעט בעיות. אני יכול לומר לך שבחינת ההבטחה, השקט הנפשי שלי עלה פלאים. יש לי משהו כמו כל 4-5 מטר לחצן, אני לוחץ, במיידי 3-4 מאבטחים בשניות בכל מקום במועדון. זה יחסית חדש, עדיין עוד לא השתמשנו. נקווה גם שלא נשתמש. אבל בגדול, במערכת עצמה אנחנו השתמשנו די הרבה ואני יכול להגיד לך שזה דבר מדהים. לחצן מצוקה מן הסוג הזה יכול לעזור ונותן תחושת ביטחון. כך ניתן ללמוד מסיפורה של מי שנחלצה באור שיניה מתקיפה מינית. התחלתי ממש לצרוח, אחד המאבטחים במקרה שמע אותי והגיע וחילץ אותי והזמינו משטרה והסיפור. אבל אם היה את אותו לחצן באותו החדר, אני בטוחה שזה היה ממש ממש עוזר. במקרה שיש לחיצה, יש לנו פלט מאיזה שעה הייתה הלחיצה ומאיפה זה הגיע. אני לא יודע אם זה קביל כרגע בבית המשפט או במשטרה, אבל בטח שזה יכול לסייע במקרה של לחיצה על מצוקה בשעה מסוימת, בתא מסוים. בימים אלו בהם האלימות משתוללת ועלולים להתקל בה כמעט בכל מקום, מערכת מן הסוג הזה יכולה לתת מענה ראוי ואפילו תחושת ביטחון היכן שמעולם לא הייתה.